יריני, הגעת בסוף בזמן לשיעור? כן, אבל איחרתי בכמה דקות. אז לא הגעת בזמן. אם לא אתרב עם אבא, אולי הייתי מספיק להגיע. מה, ממי? מה? כלום. אמא, תגידי, מה זה האוכל המגעיל הזה? מה זה של אבא שלך, הוא מכין כל הזמן את הקציצות המגעילות האלה. לא משנה. ממי, לא סיימת לאכול. זה מגעיל. זה אבא שלך. מה הקשר אבא שלי? האוכל מגעיל. זה באמת דוחה. לא. מה קרה, יריני? אתה כבר שעה צורך על הטלפון שלך. אתה הולך לכאן, אתה בא לשם, לא! הפסלתי. מה רצית, אמא? אמרתי שאתה כבר שעה צורך על הטלפון שלך. זה לא הטלפון, זה על המשחק. מה שתגיד. לא מבינה בזה כלום. טלפונים, אפליקציות, שמפליקציות, כלום, נדה. בסדר, אמא. לאן אתה הולך? לחדר שלי. חכה רגע. כל הזמן אני בעבודה, שיוצא לנו זמן לדבר. טוב, נו. מה? מה? איך את מרגישה, אמא? שלום לך, ירין מזרחי. אני בסדר. מה שלומך? בסדר. איך היה בעבודה? היה מעולה. ישבתי עם הבנות היום לארוחת צהריים. לא הבנת אותי. שאלתי איך היה, לא מה היה. חוצפן קטן. בסדר. מה שלומך? בסדר. טוב, זזתי. רגע, אמא. כן, מה? לא משנה. מה קרה? לא, כלום. אתה יכול לדבר. טוב. תגידי, אתם מתגרשים? מה זאת אומרת? נו, את ואבא, נכון שאתם מתגרשים? כי אתם מסתירים את זה ממש גרוע. לא, ממי, למה שאבא ואני נתגרש? מותר להורים לריב, זה בסדר. את בטוחה? כן. אני בטוחה, ממי שלי, הכל בסדר. הלכת בסוף אתמול? לאן? למוסך, לתקן את האוטו. שכחתי. תעשה את זה מחר. ברור לי ששכחת. מחר תלכי למוסך ועד מחר אני רוצה שעות תהיה מוכן לנסיעה. אני לא יכולה מחר, אני עובדת עד הערב. כל הזמן את בעבודה שלך. אני יוצא 3 פעמים בשבוע מעבודה כדי להכין אוכל לעשות קניות, מתקן את האוטו של שנינו, את לא יכולה? עוד פעם עם האוכל שלך, אי אפשר לשמוע את זה כבר. כמעט הקטי בגלל האוכל שלך, אתה לא יכול להוסיף קצת טעם? זאת אומרת בעצם שהאוכל שלי מגעיל? כן, מגעיל. אפשר להיחנק ממנו, באמת. לא להאמין, באמת, כפויה טובה, אני מכין לכם את האוכל כל כפויה השבוע, זה מה שאת אומרת לי? אני כפויה טובה? איפה התודה שלך, באמת? די, לא יכולה לשמוע את זה. לא, את לא כל הזמן. ידעתי, עם הריבים שלכם כל השכנים יודעים שאתם מתגרשים. מה קרה שאתם ככה? גרעין שלנו, הכל בסדר. אני אסביר לך את הכל. אני אביא לך קצת מים. הנה, קח תשתה קצת מים. וזהו, אני ואמא החלטנו אחרי הרבה זמן במחשבה שיותר טוב לנו לחיות בנפרד. זאת אומרת שכל אחד יגור בבית משלו, כל אחד ימשיך את החיים שלו בדרך שלו, וכמובן, אירינה, אנחנו אוהבים אותך הכי בעולם, ותמיד נאהב אותך. אתה ממש לא קשור למצב הזה. נכון, חשוב לנו שתדע שאתה הכי חשוב לנו בעולם. אנחנו אוהבים אותך מאוד. אם אתה צריך משהו, או אם יושב לך משהו על הלב, אז אתה תמיד יכול לבוא אלינו, אנחנו פה בשבילך. אם אתה רוצה לשאול אותנו משהו, רק תיגש אלינו. ואנחנו נענה על כל מה שאתה רוצה. בסדר, יריני? עוד משהו חמודי? אני אוהב אתכם. חמוד שלי אתה. מסכן, מה הפענו עליו? יריני, הכל בסדר? אתה רוצה לספר לנו משהו? הזמנתי את הכיתה למסיבה. אמרתי להם לבוא בערב. אין בעיה. אפשר להביא את כל השטויות והקישוטים שלנו מהמחסן, מארגז המסיבות שלנו? אתה רוצה? אני אארגן לך מסיבה מהסרטים. יריני, חמוד שלי,
אתה רוצה לבוא איתנו למחסן? בוא. תני לו קצת זמן לעכל את זה. בואי, לא נפריע לה להירגע.